חזרנו אליכם, אנחנו רוצים לשמוע את הסיפור. אתם זוכרים ילדים שסיפרנו שרבי נחמן כתב סיפורי מעשיות? כל מיני סיפורים שילדים מאוד מאוד אוהבים, גם מבוגרים אוהבים, כי כל הסיפורים האלה עושים שהלב שלנו יהיה שמח ומלא מלא אמונה במי? בהשם, נכון? אז אנחנו הפסקנו בסיפור, הנה נראה לכל הילדים, בסיפור על העני והיהלום, תראי לנו, הנה, שדוב בר אכל ארוחה מפנקת על האונייה, ופתאום מה עשה המלצר? מה אמרנו שזה מלצר? מלצר זה מישהו שהוא מגיש, מישהו שהוא עוזר להביא לנו את האוכל. המלצר לקח את האבן שהיא הייתה מונחת ליד הצלחת שלו וזרק אותה לים, נכון? ואז דוב בר הסתכל, הוא היה ממש, מה אתם רואים? עצוב או שמח? עצוב. אוי, מה אני אעשה? האבן היקרה ששווה כל כך הרבה כסף, שהיא תעשה אותי עשיר, ואני אוכל לשלם גם לבעל האונייה. מה אני אעשה עכשיו? אוי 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 אוי. הלב שלו היה ממש ממש עצוב, נכון. ואז הוא חשב ואמר, הלב שלי עצוב, כי השם לקח לי את האבן. אבל אם השם לקח לי את האבן, סימן שזה טוב, כי השם הוא אבא שלי, כי השם הוא המלך, הוא יודע מה טוב לי ומה פחות טוב לי. אז אני עכשיו מפסיק להיות עצוב. עד עכשיו הייתי עצוב, כי באמת אני לא מבין מה אני הולך לעשות, אמר לעצמו דוב בר. איך אני אשלם לבעל האונייה את הכסף, ועכשיו עוד פעם אני אהיה עני. אבל הוא נזכר שכל מה שעושה השם עושה לטובה, נכון. ואז תראו מה קרה. הוא פשוט החליט שהוא עושה ונהפוך הוא. במקום להיות עצוב, העצבות נועלת שערים, נכון? למדנו בשיר. שמחה פותחת שערים. הוא החליט שהוא עכשיו מתחיל לרקוד. הוא הלך אל בעל האונייה והתחיל לרקוד איתו. ואמר בלב שלו, אם השם לקח לי את האבן, זה סימן שזה לטובה. אני לא אהיה עצוב, כי השם הוא אבא שלי, ואבא שלי דואג לי. אבא שלי לא יעשה לי דברים לא טובים. רקד ורקד ורקד ורקד, וכל כך היה שמח, כי הוא היה בטוח שהשם יביא לו מתנה ממקום אחר. הוא רקד, אתם רואים? ורקד, והיה שמח, ואז תראו מה קרה. איך השם עזר לו. בעל האונייה ראה שהוא איש שמח, שהוא איש טוב, שהוא כל דבר לוקח בשמחה ובטוב לבב. בא לדוב בר ואמר לו, דוב בר, יש לי סוד להגיד לך, יש לי משהו חשוב לספר לך. ודוב בר אמר, בשמחה, אני מוכן לשמוע הכל. מה אתה רוצה להגיד לי? ואז הוא אמר לו, תקשיב,
אני רואה שאתה איש טוב. אני רואה שאתה איש שמח. אתה יודע שאני מאוד מאוד עשיר. אני עוד מעט איתך וכל האנשים נגיע ללונדון. ואני לא רוצה שבלונדון יראו כולם כמה אני עשיר. אז יש לי רעיון. אני אבקש ממך שאתה תחתום על איזה דף, וכל הרכוש שלי, כל מה שיש על האונייה, זה יהיה רשום על שמך. כדי שלא יגידו שאני איש עשיר. אני לא רוצה שכולם יבואו אליי ויגידו, הנה האיש העשיר. לא, אותך הם לא מכירים. אז אתה תחתום על הפתק שאני אתן לך, ואם מישהו ירצה משהו, הוא יבוא אליך ולא אליי. תסתכלו, אתם רואים? הוא נתן לו דף לחתום, ואמר לו, אתה רואה כל מה שיש באונייה? כל השקים שיש שם, כל הסחורה, הכל יהיה רשום על השם שלך. ככה זה יהיה לי יותר טוב. ומה דוב בר אמר? אין בעיה, אני מוכן לעשות לך טובה. בשמחה רבה הוא חתם על הפתק וחזר לחדר שלו. אז תזכרו שהגענו שדוב בר חתם על הפתק. הוא מסכים לעשות את מה שבעל האונייה מבקש. השם יתברך תמיד אוהב אותי ותמיד יהיה לי רק טוב. השם יתברך תמיד אוהב אותי ותמיד יהיה לי רק טוב, ויהיה לי עוד יותר טוב ועוד יותר אור. אני מלא בטוב, אני מלא באור. רבי נחמן, רבנו הקדוש, באנו עד אליך, סדר לנו את הראש. מה זה לסדר את הראש? מי זוכר? נכון, מחשבות טובות. איי איי איי, איי איי איי, איי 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 איי. אז להתראות בינתיים, חמודים, שיהיה לכם יום כיף, יום שמח. אני הולכת להכין לכם בגן עוד הפתעות. להתראות.